הגעתי היום לקנות מנה פלאפל, כמו רבים בישראל, בגלל סיבה מיוחדת. היום ה-18 בינואר, וכמו כל שנה, ביום הזה אנחנו מציינים את מבצע דוגו. דוגו זה הכינוי של דוד לייטנר, שהוא שורד שואה. שרד את מחנה ההשמדה אושוויץ וגם את צעדת המוות כשהיה רק בן 14. כשהיה בהפסד כוחות, מה שהחזיק אותו בחיים ונתן לו כוחות, היה סיפורים ששמע מאימא שלו על ארץ ישראל, ועל סוג של לחמניות עגולות קטנות שיש בישראל. אחרי שעלה לארץ, הוא ראה את הפלאפל הישראלי, וזה התחבר לו למאכל שאימא שלו סיפרה לו עליו. וכך החליט שכל שנה, ב-18 בינואר, התאריך בו החל את צעדת המוות, הוא יאכל מנה פלאפל כסמל לניצחון שלו על הנאצים. ובשנים האחרונות, המונים בישראל מצטרפים אליו ועושים את זה. והיום, גם אני שמח לקחת חלק, לאכול פלאפל, כדי לחגוג את הניצחון שלו. בשבוע הבא יחול יום השואה הבינלאומי, ואני יחד עם חבריי נקיים טקס בשפה הערבית בדובאי, כדי להנגיש לעולם הערבי את זיכרון השואה, לכבד את זכר 6 המיליונים, וגם נציין את הגבורה של הסעודים כמו דוגו. יאללה, לכו תקנו היום פלאפל. סחר, בתיאבון.